בוקר טוב, חברים יקרים ואהובים, השם ישמרכם ויחייכם 120, אמונה בדקה. קודם כל, היום יהיה השיעור הזה הקטן, יהיה לעילוי נשמתו של נפתלי גד בן לאה, שהיום זה יום פקודת שנתו, רוח השם, תניחם בגן עדן. אתמול שאלו אותי, אתה אומר אמונה בדקה, אבל תכף זה 4 דקות. אז אתמול אנחנו אמרנו, רבי פיני היקר, שבא לאמונה, אין אצלו היגיון. 1 + 1 זה לא שווה 2. זה שווה 22.2.5. לא יודע, תגיד כמה מילים שאתה רוצה. אז גם אמונה בדקה, זה לא דקה אמיתית. זה דקה מתמשכת לכמה שהאמונה מספיקה. אז מורה ורבותיי, סיפור קטן, שייתן לנו מה הפירוש ההבנה, על השגחה פרטית של פרטי פרטים, כמה קדוש ברוך הוא רבי אלי היקר והאהוב וטבח הגדול, כמה הקדוש ברוך הוא משגיח עליך, בכל רגע ובכל שנייה. יש לי איזה דודה אחת, בדודה, סליחה, נשואה לבן דוד שלי, גרה באמריקה, משפחת אברהם. היא הייתה צריכה סמלה לחתונה של הבת שלה, והיא הזמינה סמלה, ואני לא זוכר בדיוק מה היה שם, אבל היה חסר לכפתור. והיא השתגעה, זה היה סמלה מאוד יקרה, והכפתור, קשה להשיג אותו, הוא מאוד ייחודי, רק לחברה הזאת צריך להשיג אותו. היא התקשרה לחברה וביקשה מהם את הכפתור, ובלגן אמרו לה, רק עוד שבועיים הגיע הכפתור, אבל עוד יומיים החתונה, עוד שבוע החתונה, איך נחכה שבועיים? זה מה יש. לא יודע מה לעשות. אמרה, טוב, נעשה קומבינה פה, קומבינה שם, אולי נעשה, לא, כפתורים, תחרה, דברים, לא זוכר בדיוק מה היה התוכנית שלה שם. סיפרה לי את זה, הייתי בהלם מזה. היא הלכה לתופרת כדי לעשות שינוי בתוכנית של הסמלה, כדי שיהיה בלי כפתורים. פתאום היא נכנסת ורואה שלתופרת יש סמלה בדיוק כמו שלה. מי הגיע לתופרת? חברה שלה אחת הגיעה עם סמלה כזאת. עם חליפה כזאת, סמלה כזאת, לא יודע בדיוק מה זה היה. ואז היא אומרת לה, מה את עושה? היא אומרת לה, אני לא אוהב את הכפתורים האלה. היא הורידה את כל הכפתורים. עכשיו, היא מרגישה שהיא דורכת על משהו. מה היא דורכת? על הכפתור שהיא צריכה. אמרתי, השתבח שמו של בורא עולם, תראה מה זה. מבין, היא גרה בלייקווד, מבין כל יושבי אמריקה, תושבי ארצות הברית, דווקא היא הגיעה באותו הזמן לאותה התופרת עם אותה חליפה, והיא צריכה את הכפתורים, והיא לא צריכה את הכפתורים. מה זה? זה השגחה פרטית. זה בורא עולם צועק, אני פה. אל תפחד על המינוס שיש לך בבנק, אל תפחד על העניין הזה או אחר, כואב לי פה, כואב לי שם, זה השגחה פרטית של בורא עולם, זה רצון השם, ככה הוא רוצה, וככה זה הטוב ביותר עבורך. כשבן אדם מכניס את זה למוח שלו, הוא לא דואג, הוא שלב, הוא שמח, וזה מה שבעולם דורש מאיתנו. אתה קם בבוקר, רבי אליהו יקר, לכל אחד יש כל מיני קשיים, יש לכל אחד כל מיני משוכות, הוא רוצה לעבור את המכשול הזה, את המכשול ההוא, את האתגר הזה, את האתגר ההוא. הוא אומר לך בורא עולם, אם אתה בלחץ, אם אתה מפחד, אם אתה רע לך בתוך הלב, אתה שוכח שיש כאן מישהו שגרם לכל הסיפור הזה. בורא עולם אומר לך, אני עושה את זה, וזה לטובתך, תהיה רגוע. ואם תהיה רגוע, זה יעבור, זה יסתדר, אתה תהיה שמח. כי בורא עולם רבי יונתן הצדיק היקר והאהוב, דורש מאיתנו, אנחנו חייבים להיות שמחים. איך אפשר להיות שמח? עכשיו יש חיילים בעזה, יש כל מיני קורבנות, השם מרחם, שנטבחים שם, השם מרחם, פה ושם, יותר לפרסום. איך כואב לי הלב, איך כואב הלב. זה מוריד את הדמות השמחת חיים. זה לא כיף לשמוע את זה שיש אנשים שמתים, שהם מגינים על המדינה שלנו, בידיהם של ערלים, רשעים ארורים, שכל מה שהם רוצים זה רק להרוג. זה לא קל, זה מחשבה שרודפת אותך, ועושה אותך עצוב. אבל כשאתה מבין שיש מנהיג לעולם, אתה לא בידיים שלך, אתה לא אתה יודע מה היה בגלגול שעבר, מה היה בגלגול הבא, מה התיקונים של כל חייל וחייל, מה החשבונות הדקים של בורא עולם. אתה רגוע, אתה שמח, אתה מאושר, אתה אוהב את החיים, אתה נהנה מהחיים. למרות שיש קושי, עוברים אותו. לא בלחץ, לא בדאגה, לא בחרדה, לא בפחד. באהבה, בשמחה ובשלווה. יהי רצון שנזכה לכל מקום קדושות, אמן כן יהי רצון.